ועוד קצת מענייני הסופה. לאורך כל היום התמודדו הכתבים בשטח עם הגשמים והרוחות, אבל בתנאים הקשים ביותר מצא את עצמו השדר מאיר איינשטיין. מראש אתה אומר שהיו צריכים להודיע שצריך לדחות את המשחק הזה למועד אחר, למועד הרבה יותר נוח. אגב, תראה את המטריה הזאת, ככה נראינו היום, כמו המטריה. הן דומות המטריה והשיער שלה, סגל. זו ההשפעה שלה. גדול. רק תאמין לי. הוא יושב ליד מאיר איינשטיין, ומה שמצחיק אותו זה השיער של הגברת? יופי.